דיווח נפל הוא פסילת חומר גלם ספציפי בעץ מוצר. נסמן משימת צריכה ונלחץ על אייקון נפל. נמלא את הפרטים. נבחר את החומר לדיווח מתוך רשימת החומרים. נציין את כמות החומר שנפגע ואת המיקום והסיבה הרלוונטיים. אם יש, נוסיף הערות. בסיום נלחץ צור. תופיע הודעה שהדיווח נקלט. דיווח פסולת לעומת זאת הוא פסילת מוצר סופי. נלחץ על אייקון פסולת. נמלא את השדות כמו שלמדנו, ותופיע הודעה שנוצר דיווח פסולת. על מנת לראות את מה שדיווחנו, נעבור למסך הזמנת עבודה. נחפש את מספר הזמנת העבודה, נלחץ על אייקון פתיחה, ונעבור ללשונית סקירה כללית של חומרים. לדיווחי נפל, נלחץ על החץ ליד המקט הרלוונטי לצפייה בפירוט הדיווחים. לדיווחי פסולת, נלחץ על המקט של המוצר הסופי, ונראה את סך כל הדיווחים תחת כמות בפועל, בשורת פרודוקט. בהצלחה!